כתוב בפסוק שגדליה בן אחיקם קיבל את המלוכה אחרי חורבן בית המקדש, שנבוכדנצר הגלה את צדקיהו ואת כל דלת הארץ. הוא לא השאיר פה כמעט כלום, אבל קצת הוא השאיר מדלת הארץ, השאיר קורמים ויוגבים, ועליהם הוא שם את גדליה בן אחיקם במצפה. ולמעשה עם ישראל היה יכול אולי להתקיים ולהמשיך שיהיה להם תקומה הלאה. אבל ביום הזה גלה שארית העם, נרצח גדליה בן אחיקם, וגלה שארית העם ולא נשאר אפשרות בחזרה לחזור לבנות את בית המקדש. היו אנשים שבאו באותו יום, או לא יום אחר כך, באו קרועי בגדים משכם ומשילו. הם ראו את החורבן של ירושלים, היה בידיהם מנחה ולבונה. הם הביאו, זה בימים האלו ימים של בין עצרת לחג, ימים של שמחה, ימים שמביאים ביקורים לבית המקדש. הם באו, הביאו מנחות מהתבואה החדשה, הביאו לבונה, לבונה עולה כולה למזבח. זה הזמן להביא כאלו דברים מהתבואה החדשה, ביקורים אולי הם הביאו גם. וגם הם בדרך ראו את החורבן, וישמעאל בן נתניה גם רצח את כולם, ויגל ישראל מעל אדמתו. הימים הכי עצובים של החורבן, אחרי תשעה באב וצום גדליה, כתוב בזכריה שכשהם שאלו, ההבכה בחודש החמישי, הקדוש ברוך הוא מחזיר להם, כי צמתם וספוד בחמישי ובשביעי. בסוף הוא מסיים שיש ארבע תעניות. רואים שיש ביום הזה יום מספד על החורבן. אנחנו יושבים פה, רואים את החורבן ומקוננים, מקוננים על מה שקורה פה. אנחנו מספידים על החורבן, זה עכשיו הזמן. באמצע תקופת בית שני, היה מאורע שמח ביום הזה, מאורע שמאוד מעניין מה קרה שם בדיוק, אבל אחרי נס חנוכה, ואחרי שהיוונים ציוו לא להזכיר שם שמיים בשום מקום, אז תקנו שכשסופרים ליוחנן כהן גדול, לא סופרים סתם יוחנן כהן גדול, אלא בשנת כך וכך ליוחנן כהן גדול, לאל עליון. היו מזכירים שם שמיים. באו חכמים בדור שאחר כך ואמרו, איך אפשר? איך אפשר להזכיר שם שמיים בשטרות? הרי אחד שגומר לפרט החוב, קוראים את השטר, זורקים את זה להשפעה, וככה נמצא שם שמיים מוטל בהשפעה. ביטלו הזכרת שם שמיים בשטרות, וקבעו חג את יום ביטול הזכרת שם שמיים בשטרות, שלא יהיה ביזיון לשם שמיים. למה קבעו את זה חג? אני חושב אחרי הסיפור של היוונים הזכירו שם שמיים בשביל שלא ישכחו אותו. עכשיו ברגע שמבטלים שם שמיים מהשטרות, לכאורה יכול לגרום לאנשים שכחה בחזרה. אז תקנו יום שבו מציינים את הביטול, שהנושא הוא שלא לזלזל בכבוד שמיים. היום הזה אמור לעורר אותנו. מי שרואה פה לא שם שמיים מוטל בהשפעה, מקום המקדש כולו מוטל בידי לא בני ישראל, בידי אנשים שמזלזלים בזה. מקום שם שמיים מוטל בהשפעה, מקום השכינה כאילו מוטל בהשפעה. אנחנו צריכים להתעורר ולדעת, שלעורר אותנו, שנפסיק עם זה, שיופסק הדבר הזה ששם שמיים ומקום השכינה מוטל בהשפעה. והקדוש ברוך הוא יעזור שכשם שהוא עזר לנו ביום הזה ושימח אותנו בעניין הזה, ששם שמיים יפסיק להיות מוטל בהשפעה, יעזור לנו גם עכשיו בעת הזאת להחזיר את העניין הזה, את הקדושה למקום הזה, ושמקום שם שמיים יפסיק להיות מוטל בהשפעה, ושיהפוך לנו את צום הרביעי וצום החמישי, צום השביעי וצום העשירי, יהפכו לנו לששון ולשמחה ולמועדים וטובים, והאמת והשלום יאהבו.